חומר עשתה לי עכשיו, אם היית רואה את זה, אני אומר אלק לשמה! אלק לשמה, יא שקרן מסריח! דיברתי על זה, על המקפו. זהו, תפסת. אומייגאד, אני מת? טוב. מה זה? מי זאת? היא פה, היא פה, היא פה. לא מתה, לא מאמין לך. מתגלגל אותה. נגזוז, למה אתה עומד באמצע הדרך? לא מאמין לך. היא באה אליך? איך היא לא מתה? זוז. כן, זרוק עליה, זרוק עליה. איפה החרא שלך? איפה הוא? הרג אותה? התפוצץ עליה? התפוצץ עליה. הרג אותה? הרג אותה? לא. לא הרג אותה. תביא אותה אלינו, תביא אותה אלינו. פה, רגע. מהר אם היא תעבור את זה, תעברי את זה, לא? תעברי את זה, תיק גברית. היא לא עברה. אני עוד שעבר. הרג אותה. זהו, הרג אותה. יש לי 3 HP. 3 HP, יש לי 85 דקות. אני קפצתי כל הזמן מעליה. רגע שאני חייב להעלות את זה בזהירות. העגלה פה אמורה להיות. וואי. אני הולך לסגור את השלב, אחי, נראה לי... יש לך עוד דברים שם? תהיה זהיר, פה בצד הימני. חושב, תיקח שם, יש שם עוד הגלות. כאילו, בוא נגיד 5, אתה רוצה 5? אוי לא. יודעים צדק שאתה מה זה? שמעת את זה? לא מאמין, זה ילד. זה קל שכבשה דן הילד. אוי לא, סגור את השלב. טוב. אני אסגור את השלב. תשמע, אתה גמור. מה יש פה כזה גדול? אני לא מבין. למה זה מראה לי שיש פה משהו? חצי דה... הנה זה... אולי כי זה מתחת. שיט. היא לא נופלת. ברחתי. לסגור את הדלת אחריי, זה לא יפה לא לסגור את הדלתות. יפי, ביי. כבר הרג אותו, לא. זה שברחתי בזמן. שיט, היא באה לפה. אומייגאד, דן תברח. דן, אני לא יודע איך היא כנראה רודפת אחריי, אני אומר לך. היא בדוק רודפת אחריי, וגם יודעת איפה אני נמצא, זה גרוע, זה הכי גרוע שיכול להיות. שרגע, אני אתקרב אותה אליי. ואני אברח באותו רגע, שנייה. הופה, איפה צריך לברוח? אומייגאד, איפה ללכת? את הראש. וואו, איזה כיף לנו. על ההתחלה. תביא, אני חזק. אני ממש חזק. רגע, אני לא רואה כלום. הנה, אפילו. בוא תחוד מהחיבור. קקשקה. נראה עד כמה אני חזק. אני לא כזה חזק.
יש פה גם חלב, תקי הצעים. כן, אני יודע, גם את זה. אבל זה נכניס. עזוב את החלב, פשוט תציל אותי, זהו. איזה נחס, איזה נחס! מה, אתה מיצית לך את החלב? 10,000, וואו. אוי, הוא יצליח להביא את החלב, מגניב. אוי, שמעתי את זה, שמעתי את זה. לא, מת. אז זה אומר שהסקינה איפשהו פה באזור. דן, אתה יודע, זה אומר שהסקינה פה באזור, תזדרז. תזדרז, תזדרז, לא יודע, תזדרז. עזוב את זה, סגור את השלב, סגור את השלב. ידעתי, אמרתי לך סגור את השלב, אמרתי לך סגור את השלב, אני אמרתי לך, אתה לא בסדר, אתה לא בסדר, אתה. מה אתה אומר? למה? פיצצתי את הראש. זה היה כיף. משחק. זה היה כזה כיף. זהו דן, מספיק, צריך להירגע,